חגיגות, יהיה לנו 9 תיבות לפתוח, יש רק תיבה אחת טובה, ובואו נתחיל. אז כמו שאתם רואים, יש לי 7 תיבות פה, תיבה אחת פה, ותיבה אחת פה. בואו נתחיל just 2 slash. האמת היא שרציתי לפתוח את זה לפני זה. אוקיי, ועכשיו התיבה המדהימה שלנו. אוקיי, גולד, ארוז, סקלטון, ברברין. הייתי כל כך בטוח. מה? יואו, נצפני עכשיו. אני לא זוכק. תנו סאב ולייק, ואני יכול לפרסם את הכלל, באמת. יאללה, ביי, ספר את זה.